שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי בין העשירי ל-17 במרץ 2018. אנחנו נמצאים בזמן שכמו האביב עצמו, גם השמיים מתחילים להתחמם, הם התחממו והם ימשיכו להתחמם עד סוף אפריל. אנחנו, מה שנקרא, מחממים מנועים השבוע לקראת ההתחממות הזאת. יש בשמיים אנרגיות שמתחילים לדייק אותנו, מתחילות לדייק אותנו. הרבה מהרטוריקה שלנו נמצאת במבחן, גם במערכות יחסים אישיות, עברנו את זה בשבועות האחרונים, ועכשיו זה עובר גם לזירה יותר ציבורית, חברתית, קרייריסטית. אנחנו צריכים במיוחד לשים לב, לא להיכנס לוויכוחים, ומאוד להיות מודעים לרטוריקה שלנו, דווקא עם גורמי סמכות, דווקא במקומות העבודה, השבוע הזה, כי אותן רטוריקות יכולות לסייע בידינו, או ליצור לנו אבן נגף עליה אנחנו למות רגלינו, כפי שנאמר בכתובים. בקיצור, שים לב לאיך שאתם אומרים דברים. יום שבת, העשירי לחודש, דווקא יום מאוד אנרגטי, יום מצוין לפעילות ספורטיבית, פעילות בחוץ, לתיקונים בבית, להשלמה של מטרות למיניהן, רק להיזהר מאימפולסיביות יתר, להיזהר מעצבים ואגרסיות, כלומר לדעת איך לנתב את האנרגיה הזאת החוצה, להבין שיש אנרגיה ושצריך לנתב אותה החוצה איכשהו, כדי שהיא לא תהפוך להיות משהו שיכול להיות אגרסיבי באיזשהו אופן, או לצאת בצורה שהיא וולקנית מדי. זה יום שכן צריך להיזהר בו קצת מתאונות, גם בדרכים, גם בבית, אבל הוא בהחלט יום שכדאי לתעל בו את האנרגיה הזאת החוצה, ולהשתמש ביום הזה כדי לעשות דברים או להשלים דברים. אחר הצהריים וערב קצת רגישים, הירח במרובה לחירון, שעומד גם במרובה לוונוס מרקורי, אז במיוחד לשים לב לרטוריקה שלנו גם בשבת בערב. יום ראשון, ה-11 לחודש, הירח יהיה על שבתאי, במזל גדי. אנחנו יכולים להרגיש בראשון בבוקר שמחזיקים אותנו קצר מדי, שיש לנו יותר מדי אחריות על הראש. לקחת את האחריות הזאת בכתפיים מורמות, לצאת אל החיים עם חיוך, להגיד איזה כיף שיש עבודה, ולא פחות חשוב ללכת לישון מוקדם ביום שבת בערב. זה גם חשוב. אחרת אני רוצה לראות כמה כתפיים שלכם מורמות ביום הראשון בבוקר. וגם מרקורי יהיה במרובה לשבתאי במדויק ביום ראשון, במיוחד ביום הזה, להיזהר מוויכוחים עם גורמי סמכות ובוסים בעבודה. כן זמן שאפשר לבטא את הגאוניות או הייחודיות האישית שלי, אבל לעשות זה בדרכי נועם. לא להיות טייץ קופץ בראש, כפי שנאמר. כי טייץ הוא גם ככה קופץ, אז למה שהוא יהיה בראש? הוא צריך להיות ברגליים. יום שני, הירח נמצא על פלוטו, יום שיכול להיות דרמטי, יום שאנחנו יכולים להיסחף בו בטוטליות שלנו, על הדברים שלנו, על המחשבות שלנו, ולא לראות מספיק את נקודת מבטם של אחרים. אז לצאת מהנקודה הזאת, להחליק דברים, להיות יותר הגיוניים, קצת יותר מרוחקים מרגשות. 13 לחודש, ונוס תעמוד במרובה לשבתאי, זמן של מבחן. הפעם לא עבור הרטוריקה שלנו, כמו שהיה למרקורי יומיים לפני, אלא עבור מערכות היחסים שלנו, ובאופן כללי יותר, איך אנחנו מספקים את עצמנו בחיים שלנו. האם הבארות שאנחנו שותים מהן, הן בארות של מים זקים? או שהם המאופשים המה? או אולי יבשו הם ואנו מעלים בדליינו חול וחרס? תחשבו על זה, כי זה הזמן לחשוב על זה. עם ונוס במרובה לשבתאי, זמן של אתגר, זמן להתבגר בכל הנושאים הוונוסיאנים האלה של סיפוקנו, בחיינו, בידינו אנו. טוב, כן, אז ונוס במרובה, הירח יהיה על זנב הדרקון, זה יום שיכול להיות מאוד רגשני באופי שלו, אבל מי שמרים לנו את זה ועושה לנו את זה ליום הרבה יותר שימשי, הרבה יותר אופטימי והרבה יותר סוחף, זה דווקא השמש במשולש ליופיטר, שנכנסת ככה מהצהריים ומרימה את האנרגיות, וגם הירח במשושה לוונוס,
וזה יכול להיות כיף של אחר הצהריים, כיף של ערב, כיף של לילה, בחברת אנשים, בעשייה של דברים שאנחנו נהנים מהם, שחשובים לנו, שמרחיבים את אופקנו, או שאנחנו מקבלים מהם סיפוק. יום שלישי, פעמיים כי טוב מצוין לזה. יום רביעי, 14 לחודש. יום עם זוויות של 45 בשמיים, 45 מעלות בשמיים, זה יום שיכול להיות פשוט קצת מעצבן, קצת מתסכל. אם אתם ככה נתקלים באנרגיה של צעד קדימה, צעד לאחור, של לשים גז ואז שמים לכם את הברקס קלאץ' ולא נותנים לכם לעבור לשני שלישי, אנרגיה שלא מתפתחת לכדי הבשלה מלאה ולידה אל תוך השטח וזה קצת מתסכל אתכם, תגחכו מתחת לשפה העליונה שלכם ותזכרו שבועז פיילר אמר שזה עובר. ביום חמישי, 15 לחודש, מרס יעמוד במרובע לחירון ולשמש. כל הימים שמובילים גם ל-15 אנחנו יכולים להרגיש את המרובע הזה. מרס במרובע לחירון זה לא מרובע קל, זה מרובע שמאוד מפעיל אותנו רגשית, דווקא במקומות שאנחנו פגועים עוד ממקודם. חבר'ה, זה זמן מבחן לרגשות שלנו, ליצרים שלנו, לחיה הקטנה שבתוכנו. איך אנחנו מתנהגים בשעת חמתנו? איך אנחנו מתנהגים כשאנחנו פגועים? אומרים, אל תשפוט אדם בשעת קצפו וחמתו. ופה נאמר, הנה לכם זמן שפיטה. דווקא שימו לכם מודעות וראייה כאשר אתם מתעצבנים, כאשר אתם מאבדים את זה. דווקא משעת חמתכם וזעפכם תלמדו. כי אנחנו לא גדולים כפי שאנחנו רוצים להיות. כפי שאנחנו חושבים או מתארים שאנחנו, אנחנו גדולים בדיוק כמו החלק הכי קטן ומסריח בתוכנו. וודי אלן יכול להיות במאי ותסריטאי אלוקי וגאוני. כל עוד הוא שוכב עם הבת שלו, הוא קטנצ'יק. קטנצ'יק. סליחה על ההשוואה הנוראית, אבל היטלר יכול להיות נועם באלף לא בעין, נועם שאין כמוהו להלהיב את ההמונים, באמת מוכשר. אבל כל עוד הוא משתמש בזה למטרות של רוע ושחור, הוא כזה קטן. ולנשמה הזאת יש עוד המון לאן לגדול ולאן ללכת, כדי להגיע להתפתחות ואל האור. להפך, היא עמוק עמוק בשחור. ואנחנו נראה את זה הרבה פעמים אצל אנשים שלא עבדו על עצמם, כלומר שלא עבדו על המקומות החלשים, הרעים, הקטנים, המסריחים שלהם, ובמקום זה הלכו וחידדו את מה שהם כבר במילא היו בו טובים, את הכישרון שלהם. אנחנו נראה את הדיסוננסים האלה, את החושך ואת האור האלה בתוך אישיות אחת. הרווי ויינשטיין, אני לא חושב שיש הרבה אנשים שיאמרו שהוא לא מפיק מהטובים שידע הוליווד. מפיק בחסד. האם זה עשה אותו לבן אדם גדול אחרי שאנחנו הבנו את יחסו לנשים ואת ביטוייו המיניים? לא, כזה קטן. איך הוא מרגיש עם עצמו? גדול? כזה קטן. בוא נקווה שהוא מרגיש עם עצמו קטן, שהוא מכה על חטא. ולכן, הסוף שבוע הזה במיוחד, אבל השבוע הזה בכללותו, הוא זמן מבחן דווקא למקומות שבהם אנחנו מאבדים את זה. איך אנחנו מתנהגים שאנחנו פגועים, איך אנחנו פועלים דווקא מהמקומות האלה, דווקא בזמנים שאנחנו עצבנים, דווקא בזמנים שאנחנו לא בסנטר שלנו. איך אנחנו מבסטים את עצמנו רגשית? אלה שאלות שחשוב שנשאל אותן דווקא השבוע, כי לשבוע הזה יש יכולת להוציא אותנו מהכלים. במיוחד, כפי שאמרתי, ביום חמישי, כאשר מרס יהיה במרובע לחירון ולשמש. בואו נדבר על משהו שהוא מאוד יפה בשמיים. מרקורי יהיה באלונגציה, בריחוק הרב שלו ביותר מהשמש במזרח. זמן מצוין לצפות בו, אם אתם רוצות ורוצים, קצת אחרי השקיעה, להסתכל מערבה בשמיים, לחפש אותו מעל האופק,
והוא יהיה די נמוך בשמיים המערביים מיד אחרי השקיעה, והוא נוצץ, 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 כדאי לראות אותו. יום חמישי מהצהריים, מאוד לשים לב לאנרגיות שעוברות בתוכנו, זה כבר זמן של ירח חדש. יום שישי יש לנו גם אנרגיה ככה של זיכוך בשמיים. הירח יהיה על נפטון, זה יום מצוין להיות בחוץ, בטבע, בשקט, בשלווה, בתוכנו, לעשות מדיטציה, לנגוע בדברים רוחניים, לנגוע בדברים אמנותיים, לדבר עם המוזות, להיות יותר נקביים. לא יום טוב לסדר בו את החשבונות, לא יום טוב לעשות בו סידורים או אנליזות. יום לנקות בו את עצמנו ואת האנרגיות שלנו ולהיטהר כמה שניתן, או פשוט ליהנות או להתבטל בבית, גם מצוין ליום שישי. אבל בשביל זה יום של סידורים. יום של סידורים ביום שישי יכולים להיות קצת מבולגנים, קצת מבולבלים. תזרמו עם זה, תזרמו עם זה. ויום שבת הוא כבר ירח חדש, ולכן יש החתמה אנרגטית בזמן הירח החדש, לפני הירח החדש. שימו לב לאנרגיות שעוברות בתוככם, כי אחרת אם משהו לא נעים עובר שם, הוא חוזר בזמן המחזור הירחי של 28 הימים הבאים, 28 וחצי. הירח החדש הזה הוא בדגים, הוא בצמידות צמוד לכוכב חירון, במרובע למרס. מה אני יכול להגיד לכם על הירח החדש הזה? זה זמן לסלוח. זה זמן לסלוח ולשכוח ולהמשיך הלאה. להבין שהכאבים האלה הם כמו רעל בדם שלנו. להבין שכל עוד אנחנו נושאים אותם, אנחנו מרעילים את עצמנו, שאלה שפגעו בנו לא שווים את זה, את הרעל הזה. ושאולי גם אנחנו יכולים להתגמש ולמצוא את הדרך של השלווה והסליחה והחמלה, ופשוט להמשיך הלאה, גם אם אנחנו לא חוזרים לחבק את אותו אדם, להמשיך הלאה בלי המטען הזה הרגשי עלינו. יש פה עניין של הכרה בכאב שאנחנו גם יוצרים אצל אנשים אחרים, או את הפצע שאנחנו יוצרים בעולם על ידי הפעולות שלנו. מרס מסמל את הפעולות שלנו שהן לא תמיד מחושבות עד הסוף. חירון את הפצע, דובר פה בדגים, דגים מדבר על ההמון, מדבר על העולם, מדבר על היקום. זמן שאנחנו יכולים יותר טוב אולי להבין איך הפעולות שלנו, גם במובן האישי וגם במובן החברתי, פוליטי, ציבורי, משפיעות. משפיעות על הציבור ויכולות ליצור גם לצערנו מקומות כואבים ופצועים. יש לנו גם את האופציה לרפות בזמן הזה. הירח הזה יעמוד גם במשולש ליופיטר. יש פה הרחבת אופקים וידע וחוכמה שנכנסים. חלק מתהליך מאוד חשוב של התפתחות. תהליך חשוב של התפתחות שבא לגרום לפעולות שלנו ולבחירות שלנו להשתנות, כדי שנוכל להירפא ולגדול, גם במובן האישי, גם במובן העולמי ציבורי. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם על השבועות הקרובים. אני יכול לציין גם כן שכל התמה הזאת של לקחת אחריות על הפעולות שלנו ועל החיה שבתוכנו מהדהדת גם עם כניסתו של כוכב מרס לגדי, שם הוא נחשב לנאצל, ושם יש באמת איזושהי חשיבה על הפעולות שלנו ואיך הן משפיעות על הסביבה ועל האנשים סביבנו ועל הסביבה סביבנו. אז אנחנו רואים את הדברים האלה מעדדים בשמיים הרבה. בואו נחשוב על זה, בואו ניקח את המבחנים האלה כאופציה באמת לגדול ולהשתפר ולהפוך להיות מאושרים ורגועים יותר בחיים שלנו. שבוע של ניקוי, יש לנו ניקוי טוב, ותודה רבה. ואני לא מעוניין לשמוע של אוי ובוי, מה יקרה, איך נעבור את זה, בואו נתעורך. לא, כל החיים שלנו הם כל הזמן כאלה. כשעומדים לכם כלים בכיור, אתם אומרים אוי ובוי, בואו נתעורר אחרי שהכיור נקי. לא, אנחנו מנקים את הכיור ואנחנו מסדרים את המיטה, ואם זאת לא רוחניות, מה כן? כן, בועז פיילר, להתראות.